Haftarat Chaye Sarah. Vehamelech David Zaken Ba Bayamim Vayechasuhu Babgadim Velo Yicham Loho Vayomru Lo Avadav Yevakshuhu Ladoni Hamelech Naara Vetula Veyamda Livnei Hamelech Utehilo Sochenet Veshacheva Vechekecha Vecham Ladoni Hamelech Vayevakshuhu Naara Yafa Bechol Gevul Yisrael Vayimtzeu Et Avishag Hashunamit Vayavihu Otah Lamelech Vehana'ara Yafa Ad Me'od Vatehi Lamelech Sochenet Vateshaaratehu Vehamelech Lo Yeda'a Va'adonia ven chagit mitnasei lemor ani emloch vayas lo rechev ufarashim vachamishim ish ratzim lefanav velo atzavo aviv miyamav lemor madua kacha asita וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. ויהיו דבריו עם יואב בן צרויה, ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניה. וצדוק הכהן, ובניהו בן יהוידע, ונתן הנביא, ושמעי וראי, והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר ומרי עם אבן הזוחלת אשר אצל אין רוגל, ויקרא את כל אחיו בני המלך, ולכל אנשי יהודה עבדי המלך. ואת נתן הנביא ובניהו, ואת הגיבורים, ואת שלמה אחיו לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע עם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית, ואדוננו דוד לא ידע. ואתה לכי יצח נא עצה, ומלתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה. לכי ובואי אל המלך דוד, ואמרת אליו, הלא אתה, אדוני המלך, נשבעת לאמתך לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. ומדוע מלך אדוניהו? הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך. ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך. ותיכוד בת שבע, ותשתחו למלך,
ויאמר המלך מלאך. ותאמר לו, אדוני, אתה נשבעת, באדוני אלוהיך לאמתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. ואתה, הנה אדוניה מלאך, ואתה, אדוני המלך, לא ידעת. ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך ולאביתר הכהן וליואב שר הצבא, ולשלמה עבדך לא קרא. ואתה, אדוני המלך, עיניך ישראל עליך להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה כשכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה חטאים, והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא. ויגידו למלך לאמור, הנה נתן הנביא, ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצה. ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת, אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. כי ירד היום, ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך ולשרי הצבא ולאביתר הכהן, והנם אוכלים ושותים לפניו, ויאמרו יחי המלך אדוניהו, ולי אני עבדך ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידע, ולשלמה עבדך לא קרא. אם מאת אדוני המלך נהיה הדבר הזה, ולא הודעת את עבדך מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. ויען המלך דוד ויאמר, קראו לי לבת שווה, ותבוא לפני המלך, ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך ויאמר, חי אדוני, אשר פדה את נפשי מכל צרה. כי כאשר נשבעתי לך, באדוני אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי תחתיי, כי כן אעשה היום הזה. ותיקוד בת שבע אפיים ארץ, ותשתחו
למלך ותאמר יחי אדוני המלך דוד לעולם. And that leads you right into Baruch. Good luck.